פתיחה בחירום והתנעה עם כבלים 12 וולט. במקרה שבו הסוללה בשלט המפתח התרוקנה, או שסוללת ה-12 וולט של הרכב התרוקנה, יהיה עלינו לפתוח באופן מכני את דלת הנהג. כך נעשה זאת. ניעזר במפתח המכני כדי להסיר את הכיסוי הפלסטי המכסה את המנעול המכני שבדלת הנהג. עתה נכניס את המפתח למנעול ונסובב אותו נגד כיוון השעון. סיבוב בכיוון השעון ינעל את הדלת. אם אחר כך נרצה לנעול את הדלתות, יש להכניס את המפתח המכני לחלק השחור שבמנגנון הדלת ולסובב. עתה, אם נסגור את הדלת, היא תינעל. עתה נפתח את מכסה המנוע. נאתר את חיבור הקוטב החיובי, המסומן באדום, בתא המנוע, ונחבר אליו את הכבל האדום. נחבר את הכבל האדום למצבר הרכב המחלץ. נחבר את הכבל השחור לנקודה בגוף הרכב המחולץ. עתה נחבר את הכבל השחור לרכב המחלץ. נתניע את הרכב המחלץ וניתן לו לעבוד כ3 דקות. בשלב זה נוכל להתניע את הרכב המחולץ. עם התנעת הרכב המחולץ ננתק את הכבלים בסדר הפוך לחיבורם. לחילופין, ניתן לחבר את כבלי ההתנעה ישירות לסוללה הנמצאת בתא המטען. נסיעה טובה ובטוחה.